בוץ, רוצה? רוצה כזה? רוצה? מה אתה רוצה, בוץ? פלפל? אתה רוצה כזה? הכלב הזה אתה משוגע. אוהב פלפל? רוצה פלפל? הנה, הנה, אני עושה לך. הנה. מה הוא אוהב? איפה פלפל? כלב שאוהב גמבה. איפה פלפל? בוא. בוא. מה קרה לו? רוצה? שב, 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 לשבת, שב, שב, שב. מה זה? טורף. לא לגעת, לא לגעת, לא, לא לגעת. כך. לא לגעת, לא לגעת, לא, לא, לא. כך. זה שאתה אומר שצד לצד. לא לגעת, לא לגעת, לא לגעת. לא, כך. בוץ! בוצי!